זהו יוסי. יוסי רוצה להיות מהנדס. רצוי מאוניברסיטה מוכרת. הוא רוצה להיות מהנדס כי הוא רוצה עבודה מסודרת, משכורת טובה, קריירה ועניין, אישה וילדים יפים. יש כל כך הרבה אפשרויות ללימודי הנדסה ויוסי לא יודע מה לבחור. אמא של יוסי אומרת, למה לא תהיה כמו הבן של סוניה? הוא מתכנת, נורא מוכשר, הוא גם עוזר לי עם המחשב. יוסי חושב, הבן של סוניה הוא בדיוק כמו הבן של ברוריה, של דליה, של שרה, של עדנה. יוסי החליט לרדת מהרעיון של להתעסק רק בתוכנה. השוק גם ככה מוצף עם אלפי בוגרים של מכללות. אבא של יוסי אומר, למה לא תלך תהיה כמו הדוד גיורא? חשמלטור, עם עבודה מסודרת. יוסי נזכר שגם סבא שלו היה חשמלטור, וגם סבא רבא שלו היה אלקטרומאחר עוד לפני שקראו לזה אלקטרוניקה. ובעצם, במשפחה שלנו זו מסורת, ובאמת שום דבר לא השתנה. הם עובדים באותה חברה, מתעסקים באותם דברים. יוסי החליט לשבור את מסורת המשפחה החשמלית. יוסי רוצה להתעסק בדברים מעניינים באמת ובטכנולוגיה של מחר. יוסי מחליט לחפש עוד. חבר שלו מאוניברסיטת בן גוריון אומר, יוסי, אתה חייב ללמוד הנדסת מערכות תקשורת. זה הכי מתאים לך. מה זה בדיוק הנדסת מערכות תקשורת? חשבת פעם, מה קורה שאתה מעדכן סטטוס בפייסבוק? שאתה מקבל מייל מהדודה סוניה? אוי אפס, זה נפלא. יוסי יאהב את זה. אתה מתקשר בווידאו צ'אט עם חברה שלך? אז אנחנו מפתחים את הטכנולוגיות שמאפשרות לכל זה לעבוד. סבבה, אבל מה לומדים בהנדסת מערכות תקשורת? הרבה מהכל, זה הנדסה רב-תחומית. אתה תלמד חומרה, תוכנה, רשתות, פרוטוקולים, ארכיטקטורות, פיתוח טכנולוגיות. זה מה שיאפשר לך להיות מומחה בכל מה שקשור למערכות התקשורת המודרניות. כולם יודעים שרוב חברות ההייטק בארץ מתעסקות במערכות תקשורת. אז גם למצוא עבודה זאת תהיה הבעיה האחרונה שלך. וחוץ מזה, לומדים את זה רק בבן גוריון, שזה הבונוס. אתה לא מאמין מה הולך פה.